Traditionell um Nissen. שרף לי את השרים הוא שרף לי. הידיים בגלל ניסים, קפאו לי הידיים. אמרנו לאכול שווארמה, לא? לא אמרנו, הולכים לאכול שווארמה, עד שגאה אותי. לא עדיין. נלחץ, חכה שנייה ואז דבר. אמרנו, הולכים לאכול שווארמה. נו, נאכול שווארמה ונחזור לגונדולה. שש, אדום, ערן מתקרב עם הבורד, דודי אחריו ואושיק סוגר את החבורה. מדרון יפה, שלושתם. אויש, דודי נפל. אושיק, תשע שחור. קשה עם השמש, אבל אנחנו נעשה. הוא מתחיל שם ברקע. הנה הוא מגיע. כן, זה אושיק. יורד. תשע שחור. איפה אושיק? הנה הוא יורד. לא, זה אושיק, ערן, ערן היה קדימה. הלו. אושיק סיים תשע שחור. אושיק, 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 אושיק. זה ההר. שש עשרה שחור, אושיק. איפה הוא? אה, הנה הוא. אושיק, שש עשרה שחור.
וואו. ראית, היה אחד ירד בבדוס? כן, ההוא עם האדום, איזה משוגע. וואו, וואו. אתה רע שמונו הפורמולה אחד. הנה, פה הוא משחרר, הוא יודע שהוא יכול. עכשיו הם עשות. יאללה, אחי, 4-5 סוגרים את הרבל, עכשיו 5-4. רוצי, עושים עוד פעם, את 5-4. זה אדיר. אתה תצמד אליו. יאללה, חבר'ה, יורדים. אני אשתדל מאוד להצמד אליך. אני... אני אהיה איתרבה, אל תדאג. לא, אתה תאיש. לא, אני רוצה ששלושתם לולי, הלו. אנחנו נהיה, אל תדאג, אתה תאיש, תצמד אליי. יאללה, בואו. בואו, יובל. יובל אחריי! כן, כן, בוא, אל תדאג. עוד מי ישיג אותו, אל תדאג. אה? אנחנו בתחרות, חבר'ה, הנה, תראו את שאלו מאחריי. איפה אתם? בואו! בואו, יש את הירידה! בוא, כן, בוא, בוא, זה שתיכנס לתמונה. איחה!